אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפודקאסט של ברול סטארס. טוב חברים, זה מאוד עצוב לי, קשה לי לצלם את הסרטון הזה. אחרי 6 שנים שהיה לי משתמש והוא לא נמחק אפילו פעם אחת, הוא נמחק. חברים, אני לא יודע מה לעשות, זה כל כך עצוב. הנה בואו תסתכלו את המשתמש הזה, תסתכלו. יעלום, משחק על ילד יעלום, סגן השיא, חשבון נוצר 2026, 2020, איזה מבולבל לנו. תוסקר, שואו. תסתכלו, אני עליתי 2,400 גביעים כמעט, בכמה ימים. מה זה? חברים, אני רגע מסדר את זה. טוב חברים, סידרתי את זה. טוב. אני מאוד מקווה שאתם צופים בסרטון הזה, כי זה ממש עצוב לי, קשה לי לצלם את הסרטון. אחרי 6 שנים שלא צילמתי, קשה לי מאוד. אז חברים, אני לא יודע מה לעשות. תגיבו לי בתגובות איך אני יכול להחזיר את המשתמש הזה. בבקשה, תיתנו לייק ותירשמו לערוץ. אם תעשו את זה, אני כל כך אעריך אתכם. מי שנותן לי סאב ורושם לי בתגובות, אני מחזיר לו עוקב. גם בטיקטוק וגם ביוטיוב. רק תרשום לי מי יש בטיקטוק. ומה השם שלו בערוץ. לא, חצפה. חברים, אני ממש, זה קשה. אז יאללה. זה קשי. תילו. לא. אז חברים, מי שנוחק לו המשתמש או כמה גביעים הוא, אז נו, תגידו. חברים, מי שרוצה אותי בחברים בברול סטארס, שיגיד לי, שיכנס למועדון שלי. אם הוא מעל 20,000 הוא מקבל סגן השיא. טוב, תסתכלו על השם של המועדון הזה בא מלא פעמים, בשביל שיהיה לכם קל. טוב, 1,000 קוינס. 1,000 קוינס זה טוב. אז חברים, מי שרוצה לעזור לי לעלות גביעים שאני אעשה גם מולכם, מי שרוצה אני אעשה לו 1v1. אז חברים, מי שרוצה בבקשה, מי שרוצה שיעשה מולי 1v1 שיגיד לי בתגובות, ושיגיד לי בתגובות שזה הוא. תראו, אין לו סיכוי. אני כל כך פסיכי. אני לא מבין איך זה קרה לי. בלילות את חסרה לי. טוב חברים, אני ממש זה עצוב. תראו, הדובי הזה. ועוד עכשיו יש את המונדיאל ואת הדברים החדשים. מה הקשר המונדיאל? גם המשתמש הזה בחרתי באגדיים. מי ששובר שבת שיגיד לי בתגובות. בבקשה, אם אתם יכולים לשלוח את זה ליוטיובר, שאולי יעזור לי להחזיר את המשתמש, בבקשה. אני לא מאמין שזה קרה לי. מה זה כל הדברים האלה? מה הם משוגעים? היה כמה קליקים. מה? רק 59. תסתכל את המשתמש הזה. 84, הייתי כל כך קרוב ל-90. 89. סגן השיא אחר בגביעים במועדון. זה כואב. זה באסה. חברים,
מי שרוצה אותי בחברים, הנה. הנה שיקח. רק שיגיד לי בתגובות שזהו. איזה באסה. חברים, אני מתאמץ בשבילכם. מתאמץ, נותן את כל מה שיש לי. יש לו גם עוד מלא סרטונים בהמשך. אז תארגנו את העיניים שלכם. לא לשחק עם מישהו סתם ככה. תראו, נפל לי הטלפון. מי הוא מזמין המטומטם הזה? אם הוא מעל 5,000 גביעים אני חרא. פאק, אני חרא. לא, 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 לא. חברים, לא מאמין שזה קרה לי. מה? אם הוא מעל 20,000 גביעים אני מה? יו, כמעט מעל 20,000. שלחתי לכם. אני שולח לו I love Israel. חכו שנייה לי, שנייה. צ'יק צ'ק עושה את זה. 3, 2, 1. אז חברים, הוא אמר שהוא שונא את ישראל. נתתי לו דיווחתי לו על המשתמש. חברים, תדווחו לו גם על המשתמש. אוי, מי זה? חכו שנייה. טוב חברים, אני לא יודע מה קרה להם, כל שניה מתקשרים אליי, עשיתי את הטלפון על נא לא להפריע, אוי. אז אוי, מה זה? זה הוריד לי מנא לא להפריע. טוב חברים, יאללה בוא נמשיך במשחקים. איזה באסה שמחק למשתמש. אני עובד על הסרטונים כבר מלא זמן, הולך לעלות מלא סרטונים השנה. אני לא פורש. חברים, הולך להיות לי ערוץ שיהיה גדול. שאני בין 17-18, תצפו לי בערוץ. בבקשה, החלום שלי זה להיות יוטיובר גדול. אם אפשר גם עכשיו שתביאו לי מלא סאבים, אני אודה לכם. מי שנרשם לי לערוץ אני מחזיר לו גם סאב, גם בטיקטוקים צריך הכל, מה שהוא רוצה. חברים, מי שרוצה לעשות איתי 1v1 או להיות איתי במועדון או לשחק איתי בסרטון, שיגיב לי בתגובות, תשלח לי בבקשה. השם של המועדון שלי זה וו, הכי הרבה שאפשר. לא אפשר. איך לא הצלחתי לעבור את הקיר הזה? טילו. איזה קציצה. תפקד. אני צריך לבכות כי אחת להם משתמש. תפקד. סליחה. חברים, בבקשה, המטרה שלי אחרי החופש הגדול זה להגיע לפחות ל-40,000. כן חברים, עכשיו אני ב-2,400. זה המון גביעים. זה 38,000 גביעים רק בזה. אז חברים, אני לא מאמין שנצחק להשתמש. לא. מי שרוצה אותי, אני אצגן אותי. בבקשה חברים, אני מתחנן אליכם, תסתכלו את המועדון, מועדון יחסית טוב. אני מעלה אותו מי שם את זה על 0? כל פעם אתה שדרג, זה מטומטם. סליחה, אסור לקלל. טוב חברים, נחזור אליכם. ב-2006. חברים, אני לא מאמין, התחלתי משחק, תסתכלו מה קרה עכשיו, הפסדתי. בואו נראה אם אני אעשה להם מהפך.
חברים, תצפו עד סוף הסרטון. פעם קודמת הייתי ככה וכולם ירו עליי, הפתיעו אותי. לא, למה הם לא פה? היה! פייפר, מה? לא, חבר'ה, הפסעתי. טוב, חכו, שנייה. אפצ'י. טוב חברים, אני לא יכול עד עכשיו. תודה שצפיתם בסרטון. מי שרוצה סאב בחזרה, שירשום לי בתגובות. אני ארסיר לו סאב. אם מי שרוצה גם בטיקטוק, שיגיד לי גם בטיקטוק. אני אעשה כל מה שתרצו. אני אעשה אתגרים. אם אתם רוצים, אני אנסה להשיג את אלוף ישראל. אני אנסה הכי הרבה את אלוף העולם. מקום ראשון בעולם. אילוק. תראו את הכי קצת גביעים שלו. מה? זה הזיגי. הוא ירד עם סרג' ב-700 לפרסטיג' 2. 778. הוא היה במאסטר 3. עכשיו הוא במאסטר 1. חשבון נוצר 2021. שוב. תהילת חייזר 3. הלפני של שחרר לבישו וצפייה על 7. והוא איטלקי במועדון הזה. אתם יודעים למה? זה מועדון ישראלי והוא ערבי. יכול להיות שהוא תומך בישראל למקום 4 בעולם. חברים, זה הבעולם. חברים, יאללה, תרשמו לערוץ, תנו לייק, תגיבו תגובה, תשתפו. מי שמשתף ורושם לי בתגובות, אני מחזיר לו עוקב. מי שנותן לי סאב ורושם בתגובות, אני מחזיר לו עוקב. אז חברים, אל תשכחו, תירשמו לערוץ של אראל בקשי. אז יאללה ביי.